הסטרוקה השנייה, מתקדמים בצעדי ענק. The forms, objects of perception, appear as various on account of such distinctions, as blue, yellow, gross, subtle, short, long, etc. The eye, on the other hand, sees them itself remaining one and the same. אז אני אקריא את זה לאט. The forms, objects of perceptions, הצורות, שבעצם הם החפצים של החושים. למה? כי החפצים מתקיימים איפה? בתוך החושים. בגלל זה הם קוראים לזה objects of perception. לא מבינים. מישהו קורא אומר, איזה שפה מוזרה, למה קוראים לזה ככה? כשאנחנו מתחילים לראות ולהבין, אנחנו מבינים שהאובייקטים הגשמיים בעצם הם בתוך החוש עצמו. כן? חוש הרי, חוש השמיעה, חוש המישוש, חוש הראייה, חוש הטעם וחוש הריח. בחמשת החושים. אז הצורות שהם החפצים של החושים, כי הם החפצים שמופיעים בתוך החושים, appear as various, הם מופיעים כשונים, on account of such distinctions, במגע של שינויים, של כחול, צהוב, גדול, או דחוס, מופשט, ארוך, קצר וכו'. מה זה אומר? החפצים נראים, למרות שהם נתפסים בתוך העין, הם מופיעים ומתקיימים רק בעין, אין לנו שום הוכחה אחרת שהם קיימים. כל החפצים הגשמיים, אין לנו שום הוכחה שהם מתקיימים מחוץ לחוש. כן? לא יכולים להוכיח אפילו את זה. כי גם אם אני אחזיק משהו, זה בעצם חוש המישוש והמגע. וגם אם אני רואה משהו, זה חוש הראייה. וגם אם אני אומר, יש שם איזה קול מחוץ לי, זה בעצם בתוכי, בתוך חוש השמיעה. כי אם נוציא את האוזן, או חוש השמיעה לא יפעל, אין את הקול הזה. אז בעצם אין לי שום הוכחה ממשית שהחפצים קיימים מחוץ לי, חוץ מזה שאני תופס אותם בשדה של הגוף הפיזי, דרך חמשת החושים. וכל החפצים האלה מתקיימים בתוך החוש עצמו, כי החוש הוא יותר מופשט מהגשמי עצמו. והחוש תמיד, הסדר הולך, המופשט תופס את הגשמי יותר, הגשמי, ואז, אני אתחיל, הגשמי נתפס על ידי המופשט, וזה שתפס שהוא גשמי יותר נתפס על ידי משהו יותר מופשט, וזה שמופשט שתפס קודם את הגשמי יותר נתפס על ידי משהו עוד יותר מופשט. גם נתפס וגם נותן לו קיום. נכון. כי אין לו קיום. נכון. הוא היה יותר מופשט. נכון, הוא גם נתפס והוא גם מקיים אותו. כי החוש מקיים את מה? את החפצים הגשמיים. נכון? בלי החמשת החושים, אין חפצים גשמיים. כל אדם חווה את זה כל לילה כשחמשת החושים נסגרים והוא חולם. עכשיו יש לו עולם מופשט, אין לו עולם גשמי. עכשיו, הוא ממשיך. The eye on the other hand, העין לעומת זאת, רואה אותם, את כל החפצים האלה, ובעצמה, itself remaining one and the same. ובעצמה נשארת אחת והיא לא משתנה. מה זה אומר? יש הרבה חפצים ויש עין אחת שתופסת את כל החפצים האלה. כן? העין לא משתנה בהתאם לחפצים. היא לא נהפכת להיות גדולה יותר בגלל שהיא רואה חפץ גדול יותר. היא לא נהפכת צרה וארוכה בגלל שהיא רואה איזה חפץ שהוא צר וארוך. היא לא נהפכת לצהובה ירוקה או כחולה או אדומה בגלל שהיא רואה את החפצים בצבעים האלה. זה אומר, הרבים הם שונים, האחד לא משתנה. האחד תופס את הרבים, הרבים לא תופסים את האחד. מה זה אומר? האובייקטים לא יכולים לתפוס את חוש הראייה, רק חוש הראייה תופסת את כל האובייקטים. כן?
וזה מוביל עד הסוף, עד למי שאתם. כן? זה אותו מנגנון בדיוק. עכשיו זה מבהיר שגם האחד לא משתנה לעומת הרבים. ומה שנראה לנו רבים בחוץ, הכל קורה בחוש הראייה. כלומר, הכל קורה בכל אחד מחמשת החושים. עד כאן זה בעיר? אולי. אז זה מעביר לדוגמה ביפן, או בכלל, דווקא העברים הם המטפלים הכי גדולים. החוש הזה של הראייה, שלא קיים אצלהם, מחדד את הראייה הפנימית. זה אופציה. זה לא מחייב, רק זה אופציה. כי עדיין יש להם ארבעה או שלושה חושים שמתפקדים, ואז עדיין הם יכולים להיות מזוהים עם הגוף הפיזי כמי שהם. רק מה שכן, זה מאפשר להם להיות יותר מכונסים. פנימה. חוש הראייה הוא חוש בכלל שהוא אקטיבי, הוא פונה החוצה. חוש השמיעה למשל הוא פסיבי. אז זה הסלוקה השנייה.